בובי בסרה, דף פי ג'. אנחנו מתחילים בעמוד הקודם, 10 שורות מלמטה. וכמה יהי ביניהם? אמרנו במשנה, שאדם שקנה שלושה אילנות, קנה קרקע. שואלת הגמרא, כמה צריך להיות ביניהם? הגמרא גם אמרה, רב חייא בר אבא, אמר רבי יוחנן, שכמה קרקע הוא קנה? הוא קנה את הקרקע שתחת האילנות, ותחת הענפים. זה נקרא תחתיהם. וביניהם גם את הקרקע שבין האילנות. וגם חוץ עליהם כמלוא עורב וסלו. אז פה אנחנו שואלים, כמה יהיה ביניהם? כמה המרחק הסביר שיהיה בין האילנות האלה, שמצד אחד יגיד שזה שלושה אילנות קשורים אחד לשני, וממילא הוא קנה גם את כל הקרקע, זה יחידה אחת. מצד שני שזה לא יצפוף מדי. כי אם זה צפוף מדי, אז זה לא עומד להישאר ככה, בסוף יעקרו עץ אחד. אז אם כן, אין קניית קרקע. אומר רב יוסף. אומר רב יהודה, אומר שמואל. מ-400 ועד 8. שלא יהיה יותר צפוף מ-400. כי אם כן, אי אפשר לעבור כאן עם מחרשה ולחוש ביניהם. אז אחד עומד להיעקר. עד 8. שלא יהיה יותר רחוק, שלא יהיה 8. אם זה כבר מרחק של 800, זה כבר מדי מפוזר ואין מוכירת קרקע. חרוב אומר רב נחמן, אומר שמואל, מ-8 ועד 16. אז יש כאן מחלוקת מה סבר שמואל. אמר לו הבעל לרבי יוסף, לא תפלוג על ידי רב נחמן. דתנן, מתנית עם כבותי, יש לנו משנה מפורשת כמוהו דתנן. הנוטע את כרמו 16 אמה על 16 אמה, מותר להביא זרע לשם. מה זה? בתוך כרם אסור לזרוע. מה זה כרם? כרם זה שניים, כנגד שניים ואחת יוצא זנב. שורה אחת של כפנים, אין לה שם כרם. רק אם זה שניים, שכנגדם עוד שניים, ועוד אחד יוצא זנב. מה כתוב במשנה? אם אדם יש לו מרחק בין שורה לשורה בכרם שלו של 16 אמה, אין צירוף בין שתי השורות, והם לא נחשבים לכרם אחד, אלא הם נחשבים מפוזרים ומנותקים, ומותר לזרוע שם באמצע. הוא ירחיק מהשורה הזאת 400, מהשורה הזאת 400, ויזרע עוד 8 באמצע. כך הדין. אומר רבי יהודה, מעשה בצלמון, באחד שנטע את כרמו 16 על 16 אמה, והיה הופך שיער שתי שורות לצד אחד וזורע את הניר, ושנה אחרת היה הופך את השיער למקום הזרע וזורע את הבור. הוא בא מעשה לפני חכמים והתראו מה הוא היה עושה. היו לו בוא נגיד 10 שורות, מ-1 עד 10. כל שורה של גפנים יש לה ענפים. אם הוא ישיר אותם ככה, אז מה יקרה? בין גזע לגזע היה לו מרחק של 16 אמה. אבל כיוון שכל עץ יש לו גם ענפים, אז הוא נהיה יותר רחב. אז מה נמצא? שאין לו מרחק בין שורה לשורה של 16 אמות, אלא פחות. מה הוא עשה? לקח את כל הענפים של שורה 10, עם הענפים של שורה 9, ושם אותם באותו מרווח. אחר כך את כל הענפים של שורה 8, עם הענפים של שורה 7, הכניס אותם לאותו פער ביניהם. נמצא שבין שורה 9 לבין שורה 8, יש לו חלל ריק לגמרי. גם בלי ענפים, כי כל הענפים של כל שורה הולכים לצד האחורי. אם כן, יש לו מרחק בין גזע לגזע נקי של 16 אמה, וזה כבר לא כרם אחד, אין חיבור ביניהם, ומותר להביא זרע לשם. ובא מעשה לפי חכמים, והתראו. אז מה רואים פה? אומר הבא אל רבי יוסף, אתה רואה כאן במשנה, ש-16 אמה זה השטח שכבר מנתק את הקשר בין השורות. ראיה לרב נחמן, אמר לו, אנו לא ידענו, אלא עובדה, ואני יודע סיפור. עובדה ובדורי דרעוסי, בביקת הרועים, ועטו לקמי דרב יהודה. היה שם אחד שקנה שלושה אילנות, ולא היה 800 מרחק ביניהם. ואמר לו, זיל אבלי כמלו בקר וכלב. לך תביא לו קרקע, אפילו אם אין שם רק מרחק של 400, שזה כמלו בקר וכלב, כמלו המחרשה. ולא אבי אדנה כמה זה כמלו בקר וכלב. לא אבי אדנה כמלו בקר וכלב כמה. כיוון דשמית להדתנה.
לא איתה אדם אילן סמוך לשדה חברו להם כן יחיק ממנה 400. וכתוב על זה בברייתא בתוני, היה לו 400 שמור כדי עבודת הכרם, הבנתי, אמין, אשמע מינו, כמלוא בקר וכליו 400. אם כן, אומר רבי יוסף, אני מפה למדתי שרב יהודה רבי סבר, שהמינימום מרחק בין העצים זה 400. אז מהירים התוספות, רגע, הבאי הביא קושייה למקסימום, על ה-16 אמר. ופה מביאים ראיה, אמר רבי יוסף מתרץ על המינימום, מה הקשר? אז אומר, אומר התוספות ככה, שרבי יוסף אומר, אם אני רואה שהמינימום זה 4, ורב נחמן אמר שהמינימום זה 8, אז סימן שבתחילת דבריו הוא לא דייק, אז גם בסוף דבריו הוא לא דייק. ועוד אומרים תוספות, שזה מוכח מהמשניות אחר כך, שזה או מ-4 עד 8, או מ-8 עד 16. כמו שמ-4 עד 8 הכוונה חצי של המקסימום, כך מ-16 עד 8 זה חצי של המקסימום. כאילו, 8 חצי מ-16. שאתה מראה, אוקיי, רבי יוסף מילותנן, יש גם משנה כמו רבי יוסף. שמה כתוב? רב מאיר ורב שמעון, גם משנה בביקורים. רב מאיר ורב שמעון אומרים, הנוטע את כרמו 800 על 800, מותר להביא זרע לשם. רואים ש-800 זה כבר ניתוק בין השורות. אתה מראה, יוכה? לא. אתה מראה, לא, זה לא טוב. אפילו אוכל, המשנה הקודמת שהבאנו, ששם מסופר מעשה עדיף. יותר סומכים על משנה שהיא מספרת שם העובדה שקרה למעשה. בשלם אלי רבי יוסף עלי בן רב שימו, שמין אלי מפוזורים ושמין אלי רצופים. יש לנו ראיה גם למקסימום וגם למינימום. מפוזורים שזה המקסימום הודה המורון, מרב מר ורב שימו שומרים 800. רצופים דתנן. כרם הנטוע על פחות מ-400 אינו כרם. דברי רב שמעון כיוון שהוא עומד להיעקר. וחכמים אומרים כרם, ורואים את האמצעים כאילו אינם. מחמירים על כליים, שמחשיבים את זה ככרם, וכאילו העצים שנוספים כאן ייעקרו. אבל בכל אופן מוסכם פה, שהמינימום זה 400 מרחק, פחות מזה זה מדי צפוף. אלו לרב נחמן עלי בדרבונון, מפוזורין, שמין ללי, שהמקסימום זה 16. רצופין משמס לאיפה, איפה למטה? 800. עונה גמרא סבורו, מי דל רב שמעון פלגה? המינימום הוא חצי מהמקסימום. הארבע הוא חצי מהשמונה, לרבון עונה מפלגה. אומר רוב הלכס מ-400 ועד 16. הוא לוקח את המינימום של רב יוסף ואת המקסימום של רב נחמן. תני כמה זה ידע הבית, כמה יהיו מקורבין 400 וכמה יהיו מרוחקין 16 אמה, הרי זה כאן הקרקע ואת האילנות שביניהם. לפי כך, הבא שהאילנו נקצץ יש לו קרקע, פחות מכאן או יתר על כן, יותר צפוף מזה או יותר רחב מזה, או שלקחן בזה אחר זה, הרי זה לא קנה לא את הקרקע ולא את האילנות שביניהם. לפי כך, יום השאילו או נקצץ, אין לו קרקע. טוב, בואי רב ירמיה, כשהוא מודד מרחק בין אילן לאילן, ממקום קצר הוא מודד וממקום רחב הוא מודד. מלמטה, מתחתית העץ, שזה מאוד עבה, שם יכול להיות שיהיה מרחק קצת פחות מ-16 אמה, או שימדוד מלמעלה, במקום הדק של הגזע, תמדוד שם כבר יהיה 16 אמה. אמר לו רב גביה מבקטיל לרב אשי, תושמע. דתנה. גם זה משנה בקילה. משנה בקילה. הרחובה שבגפן אינו מודד אלא מן העיקר השני. רחובה שבגפן זה גפן בחור שמרכיבים אותו בתור גפן זקן. כשהוא בא למדוד, אם יש 400 בין עץ לעץ, אז הוא לא מודד מן העיקר הראשון, שהוא יותר עבה, אלא מה העיקר מהפקק האמצעי והשני, שהוא הממוצע. אז כך גם פה באילנות, בספק שרבי ירמיה, אנחנו נמדוד מהמקום השני, מהמקום הממוצע. גם לא מהשלישי, כי הוא קטן מדי, הוא כבר צר מדי. בואי רבי ירמיה, מחר לו שלושה בדי אילן מהו. היה לבעל הבית אחד, עץ אחד.
והעץ שלו יצמיח שלושה ענפים. רחוקים זה מזה, 400. ולאט לאט האדמה התמלאה, וזה נראה כמו שלושה עצים. ועכשיו, כשזה נראה ככה, הוא מכר את זה לאיש אחד. האם נגיד זה נחשב שלושה עצים? או כי כיוון שבשורש זה עץ אחד, אין כאן קרקע. זה נקרא, מכר לו שלושה בדי אילן מהו. אמר לו רב גביע מבקסי לרב אשי, תושמע לתנן. המבריך שלושה גפנים, ועיקריהן נראים. הוא לקח גפן, שלושה גפנים. קיפל אותם, השאיר ענף, השאיר את עצם הגזע שיראו במקור. קיפל אותם, הכניס אותם לאדמה והוציא אותם בשורה ממול, כדי לעשות עכשיו שני שורות של גפן. ברגע שהענף החדש ייקלט, הוא גוזז את הענף, והנה יש לו פה שישה עצים, שלוש מכל צד, וזה קרן. רב לוזו ברב צודק אומר, אם יש ביניהם 400 ועד 8 מצטרפים, ואם לא, ואין מצטרפים, אז כך גם פה, אם תכלס, שלושת הענפים האלה נהיו שלושה אילנות שונים, יש לו קרקע. בואי רב פופה, מכר לו שניים בתוך שדהו ואחד על המצר. מהו? האם נאמר, סוף סוף יש פה שלושה אילנות שהוא מכר, או שכיוון שזה על המצר, זה לא נראה כשדה אחת. אם תרצה להגיד שזה כן מכור, כן מכר לו קרקע, זה כן שדה אחת. שניים בתוך שלו ואחד בתוך של חברו. היה אדם שקנה מהשכן עץ דקל עם קרקע, סמוך לגבול ביניהם. והוא עצמו גם כן יש לו פה שני עצי דקל. והוא מכר למישהו את שלושת העצים ביחד. האם נאמר כיוון שזה בשני שדות? אין להם צירוף. או שנאמר שהם מצטרפים? תיקו. ואם תגיד שלמעלה אין לזה הפסק, זה לא נחשב הפסק. בואי רב אשי בור מהו שתפסיק. כיוון שזה משהו ששימוש אחר. ואם תגיד בור, סוף כל סוף זה לא ניכר ומכוסה. עמת המים מהו שתפסיק, זה כבר מים מגולים. זה תעלה שניכרת. אם תגיד שזה לא הפסק, רשות הרבים מהו שתפסיק. רשות הרבים הכוונה קצת פחות מ-16 רמה. ריך בדדיק למהו. קבוצה של הרבה דקלים, זה כבר ממש נראה הפסקה. תיקו. בואי מיני הלל מרבי. עלה ארז ביניהם מהו. גדל עץ ארז בין שלושת האילנות שהוא קנה. זה כבר מתפלט, מה פירוש? עלה ברשות ידידי נפק. אם זה גדל אחרי שהוא קנה פה את הקרקע, זה שלו. אלא, היה ארז ביניהם מהו. האם הוא נחשב הפסק להפסיק ביניהם? אמר לי, קנה וקנה. כיצד הם עומדים? אמרנו שהוא מוכר שלושה אילנות, הם יחידה אחת, הם שדה האילן, והוא מכר גם קרקע. באיזה צורה הם עומדים? רב אמר כשורה, אחד אחרי השני. ושמואל אמר כחצובה, כמו שלושה רגליים של חצובה. היינו כמו סגול. מנדה אמר כשורה, נחשב יחידה אחת, קושקין כחצובה. ומנדה אמר כחצובה, אבל כשורה לא. מה הייתה אם הם שום דמסדרה בינתיו? אפשר לעבור בין האילנות עם המחשה. זה לא מפריע, זה לא נראה יחידה נפרדת. אבל אם זה עומד בצורה של משולש, אתה לא יכול לבוא בין השניים כי תתקע בשלישי. אז אם כן, זה יחידה בפני עצמה. טוב, מסקית לא רב אמנונה. ולמד אמר כחצובה מייטיימן. זה לא מסדרה בינתיו, זה עיקר העניין. אלא מעתה, זווין נטלת היגיר ומייתה. מחר לו שלושה שיחים קוצניים כאלה גדולים. זה לא מסדרה בינתיים, אי אפשר לעבור ביניהם, כיוון שהם עובדים בצורת משולש. או אפילו כשהם בשורה אחת, זה לא נעים לעבור שם, זה מלא קוצים, הוא יכול להידקר בגוף שלו. או חנמד, יש לו קרקע? אומר לו, לא, זה לא עיקר הטעם. הנח לא חשיבה, הנח חשיבה. צריך שתי סיבות להגיד שיש לו קרקע. אחד, שזה עצים חשובים. ושתיים, שאי אפשר לזרוע ביניהם כשזורים את כל השדה. אומרת המשנה, המוכר ראש מהמה גסה, כיוון שזה מספיק בשר, לא מכר את הרגליים. וכן, מכר את הרגליים, לא מכר את הראש. מכר את הקנה, קנה זה קנה עם הריאה. לא מכר את הכבד. מכר את הכבד, לא מכר את הקנה. אבל בבהמה דקה, שיש לה פחות בשר, מכר את הראש, מכר את הרגליים. כיוון שהראש שלו מספיק בשר. מכר את הרגליים, לא מכר את הראש. מכר את הקנה, מכר את הכבד. מכר את הכבד, לא מכר את הקנה. עד כאן. דף פי גימל.